בחורף קר וגשום, ולא בא לנו לצאת, בכל זאת, הכלב צריך להוציא אנרגיה. אנחנו רוצים לעייף את הכלבים, אבל מבלי לקום מהספה, כמה טיפים מגניבים. האימון הזה בבית חשוב מהסיבה הפשוטה, זה גורם לכלב להוציא אנרגיה בתוך הבית, באופן די מסודר, די מובנה. אנחנו יושבים על הספה ואנחנו פשוט משחקים עם הכלבה איזשהו משחק. אני לוקח אוכל, זורק לצד הזה. אפשר לעשות דברים שפשוט הכלבה מכירה, הדברים הכי פשוטים בעולם. יש המון המון דברים שאנחנו יכולים לשחק, אנחנו אלה הפסיביים והכלב הוא האקטיבי. זה משחק ללא מילים, אני לוקח את האוכל, אני פשוט שם אותו כאן, אני לא אומר כלום ואני לא מזיז את היד. ברגע שהיא חופרת, אני מחכה. ברגע שהכלבה מפסיקה להתעסק עם הידיים שלי, מראה לי התנהגות נכונה, טוב מאוד, זה מה שרציתי. לעשות אימון קצר, לא אימון ארוך, הכלב אחר כך עייף, זה הזמן לדרוש ממנו ללכת למקום ולהיות רגוע. אהלן!